היי, אני אביבית מבמבי. אני הולכת להציג לכם איך מבצעים את ההגדרות הבסיסיות של הוואטסאפ, של מודול הוואטסאפ האינטגרלי בתוך מערכת במבי. אני אציג לכם כיצד אנחנו בונים תבניות ואיך אנחנו מייצרים טריגרים. תבניות וטריגרים אנחנו שולחים לאישור מול חברת מטא. חברת מטא מאשרת לנו את התבניות והטריגרים תוך כדי, זאת אומרת פעולה אוטומטית שמתבצעת דרך המערכת, שאני אציג לכם איך לבצע אותה. ובואו נראה. אז בגלגל שיניים אני מגיעה לפרטי פרויקט. תחת עמוד פרטי פרויקט אני גוללת למטה ואני מגיעה למקום שנקרא וואטסאפ API. בוואטסאפ API יש שני כפתורים, יש כפתור אחד של הגדרות וכפתור אחד של תבניות וטריגרים. בלחצן של ההגדרות אני יכולה לראות את המספר וואטסאפ שיש לי תחת אותו פרויקט. מה שאני צריכה להגדיר, וזו הגדרה חד פעמית, אני מגדירה את מקור ההגעה שלי, וואטסאפ. אני מגדירה מי המשתמש במערכת שהולך לקבל את הלידים לתוך הסדר יום שלו במערכת. זה אומר שאותו משתמש יקבל אליו לתוך הסדר יום את הליד באופן אוטומטי. יתר המשתמשים יוכלו להגיע ולראות את הפונים גם דרך המתעניינים החדשים וגם דרך הוואטסאפ סנטר שאנחנו נראה בהמשך. ברירת מחדל אני בוחרת פה את הטיפול בליד חוזר למשתמש הקיים בתוך התיק לקוח ואני לוחצת בצע. זאת הגדרה חד פעמית, אלא אם כן אני רוצה אחרי זה לשנות את הגורם המטפל שמקבל את הלידים. בגורם המטפל אני יכולה לבחור משתמש אחד שאליו יגיעו הלידים, או כמה משתמשים ואז זה יגיע באופן רנדומלי כל פעם על מישהו אחר. שוב אני מחדדת, זה מי שאצלו זה יופיע בתוך הסדר יום. יתר המשתמשים יוכלו לראות את זה מהעמודים האחרים. תבניות וטריגרים. לפי התנאים של וואטסאפ, של מטא, של חברת מטא, שהיא זאתי שמפעילה את הוואטסאפ האינטגרלי, אני יכולה לפנות ללקוחות רק על ידי תבניות מאושרות מראש. זה אומר שאם לקוח פונה אליי דרך הוואטסאפ, הוא פותח לי סשן ל-24 שעות שבו אני יכולה להתכתב איתו. אבל במידה ויש לי ליד שהגיע או פנייה שהגיעה ועברו למעלה מ-24 שעות, בשביל שאני אוכל לייצר אינטראקציה עם הלקוח דרך הוואטסאפ, אני צריכה לייצר איזושהי תבנית, שהתבנית הזאת צריכה להיות מאושרת על ידי מטא. אז אם אני עוברת מטריגרים לתבניות, אני לוחצת על הוספת תבנית חדשה, אני נותנת לה כותרת, מענה לליד לאחר 24 שעות, לדוגמה, מענה לליד דוגמה של תבנית שאני רוצה לייצר על מנת שאני אוכל לפנות לליד שפנה אליי ביום שישי ואני רוצה לחזור אליו ביום ראשון. אז אני אבנה פה איזשהו מלל, שלום, ובוחרת את התבנית של שם פרטי לקוח. ראינו שפנית אלינו, אנו נשמח. אני רושמת את המלל שאני רוצה, ואת התבנית אני אסיים באיזושהי שאלה, על מנת שהלקוח יענה לי, וברגע שהלקוח עונה לי, נפתח לי סשן ל-24 שעות, שבהם אני יכולה להתכתב עם הלקוח. אז אני אשאל את הלקוח שאלה, מתי יהיה לך נוח שנחזור, או שנתקשר אליך? אוקיי? אני לוחצת בצע, שנייה לפני שאני לוחצת בצע, יש לי פה לחצן של שימוש מחוץ לשיחה. שימוש מחוץ לשיחה זה אומר תבנית שאני רוצה לשלוח ללקוח שהשיחה שלי איתו סגורה. שימוש מחוץ לשיחה. אני לוחצת בצע. אותה תבנית עכשיו תשלח אוטומטית לחברת מטא, וברגע שהיא תאושר יהיה לי פה וי ירוק, שברגע שאני אראה את ה-V הזה, אז אני יכולה להתחיל להשתמש בתבניות. האישור הזה לוקח לפעמים כמה דקות, לפעמים קצת יותר, אבל בגדול מטא מאשרת כמעט את כל התבניות שמגישים אליהם.
אפשר בתבניות גם לשים לינקים, זאת אומרת אם אני רוצה להפנות לקוח לאתר, אם אני רוצה להפנות לקוח למילוי פרטים, אם אני רוצה להפנות את הלקוח לאודות הפרויקט שלי, זאת אומרת אני יכולה לאיזשהו קובץ PDF שאני שומרת, אז אני יכולה לשלוח איזשהו לינק, להכניס אותו בתוך התבנית, ואז אני אקבל אישור על התבנית ואני אוכל להשתמש בה. אני נכנסת גם כרגע להראות איך אני מייצרת תבנית מתוך שיחה. זאת אומרת שכבר לקוח פנה אליי, ואני רוצה לייצר תבניות שבאופן אוטומטי אני יכולה ללחוץ עליהם גם בתוך שיחה. התחלתי שיחה עם לקוח ואני רוצה לשלוח אליו את כל הפרטים של הפרויקט, אז אני מייצרת תבנית. אני מייצרת תבנית שהיא שימוש בתוך שיחה, אני סוגרת את הצ'ופצ'יק הזה, ואז אני יכולה לרשום שלא, להלן פרטי הפרויקט. רגע. להלן פרטי הפרויקט. מדובר בשני בניינים רבי קומות, סביבה מלאה בטבע, וכן הלאה. ואני לוחצת בצע. את התבנית הזאת אני לא צריכה שמטה תאשר לי, בגלל שאני בוחרת אותה כתבנית בתוך שיחה, זאת אומרת שאני אוכל להשתמש בה רק כאשר יש לי סשן פתוח מול הלקוח. אני לוחצת בצע, והתבנית הזאת תופיע לי גם כאן. היא לא מאושרת בגלל שאין צורך לאשר אותה. האופציה השלישית זה טריגרים. יש לנו טריגרים בנויים במערכת, זאת אומרת אנחנו מבצעים איזושהי פעולה בתוך במבי, ובאופן אוטומטי יוצא אל הלקוח איזושהי הודעה. כמו לדוגמה, הודעה למתעניין בעת פתיחת שיחת וואטסאפ. זה אומר שאם נתתי או פרסמתי את מספר הוואטסאפ דרך האתר, ולקוח פונה אליי דרך מספר הוואטסאפ, אני יכולה לשלוח לו הודעה אוטומטית. שלום, שם פרטי לקוח, תודה שפנית אלינו, ואנו נשמח לחזור אליך בהקדם. יום נעים. גם את הטריגר הזה אני לא צריכה אישור של מטא, מכיוון שהלקוח פנה אליי, הודעה למתעניין, בפתיחת שיחת וואטסאפ. הקמתי טריגר נוסף, גם את הטריגר הזה הוא באופן אוטומטי יעבוד, אנחנו תכף נראה איך הוא עובד. ויש טריגרים שאני צריכה לאשר אותם, טריגרים שהם לא בעת פתיחת שיחת לקוח בוואטסאפ. לצורך העניין, כל יתר הלידים שמגיעים ממקורות ההגעה האחרים, כמו פייסבוק, אתר האינטרנט שלנו, אלה לקוחות שלא פנו אליי דרך הוואטסאפ, זאת אומרת שאין לי סשן פתוח איתם. כאן אני צריכה לייצר טריגר שכן יישלח לאישור. אז שוב אני מכניסה את השם של הלקוח הפרטי. תודה שפנית אלינו. אחד מנציגנו יחזור אליך בהקדם. ואני יכולה פה לשים את שם הפרויקט, שם החברה או שם הפרויקט, אני יכולה לבחור מה שאני רוצה או גם וגם. אין הגבלה מבחינת גודל התבנית. מטא ממליצה לא לשלוח למעלה מ1,000 תווים בהודעה. אני לא ראיתי שיש איזושהי הגבלה של תווים. אז בגלל שזה ליד שלא מגיע דרך הוואטסאפ, אני צריכה לקבל עליו אישור. ברגע שאני לוחצת בצע, זה נשלח באופן אוטומטי אל מטא לאישור. ובעוד כמה דקות, כשאני אכנס לכאן, אני אוכל כבר לראות אותם מאושרים. נעבור לרשימת הטריגרים הנוספים שיש לנו. הטריגרים הנוספים שקיימים לנו במערכת. הודעה למתעניין בקביעת פגישה איתו, כמו ב-SMS, אנחנו יכולים שיצא ללקוח בוואטסאפ הודעה, עם כל הפרטים של הפגישה, יש לנו כאן את התגיות למטה, אנחנו רושמים לו איזשהו מלל כמו שאנחנו בונים ב-SMS, שלום, קבענו פגישה לתאריך, בשעה, הכתובת וכן הלאה, כל הדברים שאני רוצה שהוא יקבל. זה ברגע שאני נכנסת לתיק לקוח ומייצרת את הפגישה. אחרי זה יש לנו תזכורת ערב לפני הפגישה.
ואז יש לנו טריגר נוסף שאומר ברגע שהלקוח סימן וי, סליחה, לא הלקוח, המשתמש סימן וי על הפגישה, יכולה לצאת הודעה אל הלקוח, תודה שהגעת לפגישה, היה לנו נעים מאוד להכיר אתכם, וכן הלאה, ולהמשיך ככה את ה-flow ואת הרצף של העבודה שלכם. במערכות הגנריות יש התייחסות להזדמנויות מחירה, במערכות השיווקיות אתם תוכלו לראות שיש פה טריגר על שמירת דירה, ויש טריגר נוסף שמשוייך לדרימס. אם יש לכם מערכת דרימס, אתם תוכלו להשתמש גם בטריגר שקיים במערכת של הדרימס. אז אתם יכולים כאן להיכנס, לקבוע איזה טריגרים אתם רוצים, איזה טריגרים אתם לא רוצים. תבניות, אין הגבלה על תבניות, אפשר ליצור פה כמה תבניות שאנחנו רוצים, אם זה בתוך שיחה, מחוץ לשיחה, אתם יכולים לייצר פה כמה תבניות שאתם רוצים. טריגרים למשתמש, זה אומר שמשתמש מערכת מקבל הודעה. זאת אומרת, אני בתור עובדת במבי רוצה לקבל התראה על כל הודעת וואטסאפ חדשה שנכנסת, אז אני מייצרת כאן איזשהו טריגר, שולחת לאישור, זה נשלח אליי, וכן הלאה. אז ככה בונים את התבניות ואת הטריגרים. אלה ההגדרות שאנחנו עושים על מנת שנוכל להשתמש באופן שוטף במערכת הוואטסאפ האינטגרלית בתוך המערכת. וזהו.